הכי קשה זה בלילות. אני לא אומר הכי מתגעגע, כי אני לא מתגעגע. אבל בלילה שאני לבד במיטה, אני חושב עליה. לא מחשבות כאלה על כל הרגעים הטובים שהיו לנו. יותר מין תמונה שלה עם תחתונים וטריקו. שינה עם הפה פתוח, נושמת כבד, שירה עיגול של רוק על הקר, ושל עצמי מסתכל עליה. מה בדיוק הרגשתי אז שהסתכלתי עליה? קודם כל, פליאה שאני לא ניגל. ואחרי זה חיבה כזאת. לא אהבה, חיבה. הסוג שאתה מרגיש כלפי חיה או תינוק, יותר מאשר כלפי בן זוג. ואז אני בוכה. כמעט כל לילה. זה לא בכי של חרטה, כי אני לא מתחרט. אין לי על מה. היא זאת שעזבה. ובדיעבד זה שנפרדנו זה טוב, לא רק לה, לשנינו. ועוד יותר טוב שעשינו את זה בזמן, לפני שיש ילדים באמצע, והכל רק נהיה יותר מסובך. אז למה אני בוכה? כי ככה זה. כשלוקחים ממך משהו, גם אם מוכר זה כואב. אפילו שמורידים לך גידול, נשארת צלקת. והלילה זה כנראה הזמן הכי טוב לגרד בה. בסוף החג כולם הלכו בבית